אחד, שתיים, שלוש, דברים, דברים, מלא דברים. היי, אני דוד מעיין, בן 29 ממודיעין, למדתי פה אולפן ביתי ומיקס ומאסטרינג. אוהב להסתכל לאנשים בלבן של העין, כך אני קורא אותם, לא רוצה לשמוע מה אומרים מסביב ועדיין. איך עוד פעם, ממליצים לנסות לעלות על הגל על הזין, לא יודע מה איתם, אני רק רוצה לקחת את כל המושכות לידיים. בגיל 13 גיליתי היפ-הופ, דרך איזה דיסק של טופק שהם נתקלתי בו כזה במקרה, ובדיוק בגיל הזה חיפשתי איזה דרך להתבטא והתחלתי לכתוב, והייתי קצת מושפע גם מה... גיליתי שיש לי פה בעברית, סבלימינל, שבק סמך וכאלה. ואז התחלתי לכתוב ולאט לאט גם התחלתי לנגן, התחלתי להפיק לאט לאט. הוצאתי את האלבום הראשון שלי ב-2015, הרגשתי שלא קורה שום דבר. עשיתי הופעת השקה, זה היה בגגארין. הגיעו איזה 100-150 איש, שזה כאילו לא איזה מספר מפוצץ, אבל כאילו הגיעו להופעה שלי 100-150 איש, שבשבילי זה היה מה קורה פה. ואז הבנתי שאוקיי, זה קורה, אני עושה את זה ברצינות, זה התחלה של הדרך, וקיבלתי כזה בוסט ומוטיבציה להמשיך, ומשם באמת המשכתי, הייתי מופיע אז עם בני אסטרקין, שהוא גם כן ראפר. התחלנו לחמם את נצ'ינש באותה תקופה, וכאילו פתאום דברים התחילו קצת לקרות. אל תתנו לי להיות לבד, לא, אל תתנו לי להיות לבד. אל תתנו לי להיות לבד, לא, אל תתנו לי להיות לבד. אז היום אני שנה בערך אחרי האלבום השני שלי, עכשיו הכל מתחיל. גם הייתי עם מופע פותח של נצ'י נצ' בכל הסיבוב הופעות ובכל ההופעות כאילו הגדולות. וגם התחלתי, כאילו בשנה הזאת התחלתי להופיע יותר, התחלתי לקבל קצת יותר פידבק, התחלתי קצת יותר להרגיש שזה תופס צורה. לילה בלי שינה, אני רוצה לישון, 3:30, אני לא מרגיש עייף גם היום. לפני כמה חודשים תייגו אותי בפוסט באיזשהו פוסט בפייסבוק על איזשהו משהו באמריקה שמחפשים שירים ישראלים. שלחתי מייל ושכחתי, ואז באיזה אחד בלילה התקשרו אליי מספר מחול ואמרו לי באנגלית שמעוניינים בשיר לאיזה סדרה, השיר נקרא 2026, זה באלבום השני שלי. לא האמנתי להם, אמרתי להם טוב, בסדר. ואחרי איזה חודש, חודש וחצי, פתאום אני רואה טריילר ב-YES עם השיר. ואז גיליתי שזה באמת קרה, אני נכנס לאיזושהי סדרה אמריקאית שקוראים לה טובות לקרב, של CBS כזה. וזהו, ועכשיו אנחנו כזה מדברים על לעשות עוד דברים, על אולי עוד שירים, עוד תוכניות, עוד דברים כאלה. סדר, סבתי, עזוב אותי, ביפים וסטייקים. השפים עכשיו נכנסים למטבח, נטרוף ביטים אסטרקין. לא צריך בקים, לא מקליט ב-2000 טייקים, טרקים. במכללה קיבלתי הרבה כלים למה שאני עושה היום. גם קיבלתי כזה את כל הבסיס ואת הגישה לאיך להתמודד באולפן, כאילו גם עם המוזיקה שלי וגם עם אומנים שבאים אלינו. למדתי המון, גם על הפקה וגם על סאונד וגם על מיקס ומאסטרינג אצל יורם וזן, שהוא ממש נתן לי הרבה כלים וגם עשה לי מאסטרינג לאלבום השני, אז השארתי איתו קצת וקיבלתי ממנו עוד קצת כזה עוד דברים. עזוב אותי לוקסוס, מעדיף להיות פיראנה, לבוא מהג'ונגל, לקחת ביסים מכל הברנג'ה, פאק על אינסטה ועל גוגל, תסתכל מהטרס, אתה תמצא אותי למטה, בוא לרסיה, יצא לי טוב בפוק. מי שרוצה להתחיל להתעסק במוזיקה, קודם כל צריך לדעת שזה מה שהוא רוצה לעשות ב-100%. אם יש לך ספקות לגבי זה, אתה לא בטוח, אז אתה תהיה חצי כוח בזה ואתה צריך להיות 200% בפנים. ונראה לי שהטיפ הכי חשוב זה להתמיד ולהתמיד ולעבוד על עצמך ועל להשתפר, וזהו, ולתת בראש כמה שיותר. תודה שצפיתם, אני הייתי דוד מעיין. אתם מוזמנים לעקוב בפייסבוק, באינסטגרם, ביוטיוב, בכל האינטרנט, ויאללה בלגן. אני יהיה על זה.